תכלס, אז אני אדבר איתכם לגבי אתמול. הצילות שלי אתמול היו משהו, והיה תרגיל שאתה מחזיק משקולת וצולל איתה עד למטה. עכשיו שלנו, לפי מה שאומר, היה 40 מטר. פעם ראשונה שאני עושה דבר כזה. ואני אמרתי, יאללה, סבבה. אז אני מחזיק את המשקולת, עושה נשימות, מנסה להירגע. אמר לי, ברגע שאתה מוכן, שלוף את הפין. מנסה לא לחשוב על המצלמה, לא לחשוב בשום דבר אחר, על העובדה שאני עכשיו הולך לצלול 40 מטר למטה. ברגע שאני מרגיש בנוח, שולף את הפין. ברגע שאני שולף את הפין, יש איזה כמה שניות שהמשקולת מתחילה ליפול, ואז החבל שלי נמתח, ואז אני מתחיל ליפול איתו יחד. ובהתחלה זה מרחקים שאני מכיר, 5 מטר מתחת למים, 15, ולחצים מתחילים לעלות ולעלות ולעלות, ואז אתה מתחיל להרגיש את הלחץ בעריות. אני לקחתי נשימה הכי עמוקה שהייתה לי. ככל שאתה יורד, עריות מתכווצות, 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 מתכווצות. אני מניח שזה היה בסביבות 25 מטר מתחת למים. אני כבר מרגיש את הריאות שלי ואת כל הצוואר והכל נדחס פנימה. לא יודע איך אני אסביר את הרגשה הזאת. תארו לכם, אתם מוצאים את כל האוויר, מחזיקים את השרפת, ואז מנסים לישום. ממש מקפצים, מקפצים, מקפצים את כל הריאות. הקיבוץ הזה, זה ההרגשה שיש במרחקים האלה מתחת למים. צולן חופשי מיומן יודע להתייחס לזה, להבין טוב, זה הרגשה רגילה. אני עדיין לא מצליח לייחס את ההרגשה הזאת להתקפצות ריאות. הראש לי אומר, ליון, נגמר חביר, הראש חרקות. ואז זה מתחיל להלחיץ. אז ב-25 מטר אני ממשיך ליפול וליפול וליפול. אני אומר, טוב, אני כבר מרגיש כל כך לחוץ והכל. תרגע, אם אתה כבר הגעת עד לפה, תגיע עד סוף. וממשיך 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 וממשיך, הלחץ בונה, נבנה ונבנה. באיזשהו רגע אני קצת מסתכל למעלה, ואז טאק מרגיש את המתיחות של החבל. הגעתי עד למטה, 40 מטר מתחת למים. אני מסתכל על הקרקעית, הקרקעית הייתה עוד איזה 10 מטר למטה. אני מסתכל למעלה, אני רואה את הסוף אי שם, מתחיל לעלות. עכשיו, בתחושה, אתה מתחיל להרגיש טיפה את הגוף משתחרר, את הריאות מתנפחות חזרה. עכשיו, מי ששמר עליי, זה אמיר, שיושב פה גם, מגיע עליי איזה 20 מטר מתחת למים, לשמור עליי. בדרך כלל כשאתה יורד, כשאתה עושה סייפטי למישהו, שאתה שומר עליו, אתה יורד לאיזה 10 מטר, 15 מטר. בן אדם ירד איתי ל-25 מטר, בן אדם גבר יצא. בוא נראה אם אנחנו צריכים להגיד לו היי, אם הוא כבר סיים את היוגה, לא היה נעים לי מקודם. וזהו, יאללה, יום מספר 3.